יעלה ויבוא. הודיה? היי. אז מה, אתה עדיין עם האי? אנחנו מתחתנים עוד חודש. וואו. אני בהיריון. מצאתם ברב לאולפינה? לא. אז אני מעוניין בתפקיד. אתה? אם את לא מעריכה אותי מספיק כדי לתת לי את התפקיד של הרב אולפינה, אז אולי גם מורה ללשון לא יהיה לך. אני מתפטר. בהצלחה. השותף שלך זה עזריה בן עטר? כולם שורר, אני לא מבין מה כל העניין הגדול הזה משוררים. שהוא משורר נחשב. אבל אדם זה מטורף, פסיכופת, אלכוהוליסט. תהילה, אהובה שלי. אני מדבר על געגועים ונצרב. תגיד, אתה לא מתבייש לעשות מצליחה צחוק ככה? היא אהבה של החיים שלי, במה יש לי להתבייש? אני תהילה. החברה לשעבר של עזריה?